אז מה חושב הציבור על סוגיית המסתננים? הראל נוף ערך משאל רחוב לא מחייב, הנה התוצאות. עניין גירושם של מסתנני עבודה אפריקאים מגיע בימים אלו ממש לישורת קריטית. יצאנו לאזור שוק הכרמל בכדי לשאול את הריבון האמיתי, העם, אשר לדעתו ותחושותיו בקשר לנושאים הבוערים הללו. האם המדינה צריכה להשאיר או לגרש את מסתנני עבודה מאפריקה? אני חושב שהם צריכים להעיף אותם מפה וכמה שיותר מהר. או, לדעתי צריכה להשאיר אותם. מה אומר תייסיר? זה חובה לגרש אותם. מי שבא לעבוד, שיחפש מקום עבודה אחר. וואלה, יש מה נגיד לך, אני הכי טוב להשאיר אותם. הכי טוב להשאיר אותם, מדוע? בונה, ישראלים לא אוהבים לעבוד. פסקת ההתגברות, חוק עוקף בגד, אתה בעד או נגד? בעד. שאלה מורכבת מאוד, שיש צדדים לכאן וצדדים לכאן. זה הבושה הכי גדולה שמדינה יכולה לעשות. זה ממשלה מתועבת, שמה שהיא רוצה זה להגביל את הבית משפט עליון. הם קבעו שהכל שפיט בשם האקטיביזם השיפוטי, אוקיי? מי אתה רוצה שיקבע את גורלך פה במדינה? המחוקק.